גמרא יומא, דף סמך זין אומרת, בראשונה היו קושרים לשון של זהורית על פתח האולם מבחוץ. הקדוש ברוך הוא נתן מתנה לעם ישראל, שבית המקדש קיים, כל אדם היה יודע אם נמחלו עוונות או לא נמחלו עוונות. כל אדם היה יודע, הכהן הגדול הזה עשה את העבודה או לא עשה את העבודה. אם הלבין לשון של זהורית, היה חתיכת צמר צבועה בצבע אדום בין האולם לבין ההיכל, כולם ראו אותה. אם הצבע האדום היה מתהפך להיות לבן, יודעים שנמחלו להם עוונות. אם הצבע האדום לא היה נהפך להיות לבן, ידעו זה הכהן הגדול, זה לא שווה לירה. סתם לקח אותנו יום כיפור שלם, טריח אותנו, טרטר אותנו, לא נמחלו עוונות. לא נמחלו עוונות. קהל עדתנו עליך ישמוכו. אתה תהיה סליחתנו. אתה צריך להביא את הסליחה. כהן גדול צריך להביא את התוצרת. מה התוצרת? שבח מחל לנו. שבח מחל לנו. אז הגמרא אומרת, כן? כאנו רבנן, בראשונה היו קושרים לשון שזה הוריד על פתח העולם מבחוץ. כולם היו רואים את זה. שקיפות. שקיפות. מה החזן הזה? בא, צועק לנו, שומעת מביא לנו תוצרת. תקבל את תפילתו, לא מתקבל את תפילתו. לכולם השם נתן לראות. יש מחילת עוונות או אין מחילת עוונות. אם זה ילבים, כל הרווקים יתחתנו השנה. כל העקרות ייפקדו השנה. כל החולים התרפו השנה. ככה היה. השואל, בעל הבית יואל, בעל דברי יואל, רבי יואל טייטנבאום. ממה זאת אומרת, ילבין לא ילבין. הגמרא פסקה עיצומו של יום מכפר. יום הכיפורים אפילו בלי תשובה, מדבר רק מתענה מכפר לו. כי ביום הזה יכפר עליכם. ככה פסקה הגמרא. השואל בעל דברי יואל. מה פשט ילבין, התכפרו עוון, מה? מי שלא ילבין, יום כיפור מכפר. אומר בעל הדברי יואל חידוש, יום כיפור מחפר, אני לא אתן לך עוד אנשים, אבל למחוק את הצלקות שנשארו לך בנשמה, אני לא אמחק לך. אני לא אמחק לך. את המחלות שנשארו ברפואה בנשמה, כל העבירות שעשת שיצרו נגעים בנשמה שלך, זה אני לא מחפר לך. זה עד תשאר איתם. אפשר לך דכדוכים, תשב אנוש עד דקה, אתה אומר שובו בני אדם, אתה רוצה את הדיכאון שלך, תחזור בתשובה. לא תשאר בדיכאון שלך. תשאר במימור שלך. תשאר בסבל שלך. מכפרה שמכפר, אומר בעל הדברי יואל. אבל שירפא השם את כל, אל נא רפא נא לכל מחלותיה, זה לא. אומר בעל הדברי יואל, זה לא, זה תלוי. תאמצת, לא התאמצת. כך אומר הרב, קרא לכם את לשונו, אומר הרב, ועלו עיצומו של יום מכפר, אלא דע לך יש שתי מיני תיקונים לעבירה, אחד מחילה וסליחה שהקדוש ברוך הוא אינו מעניש, והשני רפואה לכל החולי והמכות והפצעים של הנשמה מחמת עוונות. שחובל בעל העבירה בעצמו, והנה יום הכיפורים, יום מחילה וסליחה, אבל רפואה, רפואה אינה אלא על ידי תשובה, גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם. אני מחלתי לך. אבל כל הצלקות, כל הפצעים, כל החתכים שעשית מעוונות שלך, אני לא ארפא לך אותם. עדיין תשאר עם חשדות באנשים. עדיין אתה תישאר עם מחשבות רעות. עדיין תחשב עם מחשבות סופניות. עדיין תחשוב שהעולם הזה רע. עדיין תחשוב שאתה מקופח בחיים. זה אני לא ארפא לך. מתי אני ארפא לך? זה רק עם תשובה. אז הגמרא אומרת, בראשונה היו קושרים לשון שזה הוריד. איך יודעים הקדוש ברוך הוא גם נתן להם רפואה? איך יודעים הקדוש ברוך הוא תיקן את כל הטעויות שלהם? אז בראשונה היו קושרים לשון שזה הוריד על פתח העולם מבחוץ, הלבין היו שמחים,
לא הלבין, היו עצבים, היו מתביישים, אומרת הגמרא. כל הכהנים היו מתביישים. מה זה? אנחנו כהנים, מקבלים כסף מהמדינה, מקבלים כסף מהציבור, מתנות, זרוע, לחיים, קיבה, מעשרות, תרומות. מה אנחנו צריכים להביא להם? כפרה אנחנו צריכים להביא להם. וכיפר אהרון, אתה צריך להביא את הכפרה, אתה צריך להביא. לא הצלחנו לכפר לעם ישראל. היו מתביישים הכהנים. אז אומרת הגמרא, היו מתביישים. מה היה עושים, אומרת הגמרא? התקינו שיהיו קושרים על פתח האולם מבפנים. אמרו שרק הכהנים יראו את זה. הכניסו את זה לתוך המזבח, לתוך האולם מבפנים, שאין החזרת ישראל נכנסת שם. שרק הכהנים יראו הלבין או לא הלבין. איך אומרים? רק לחבר'ה הסגורים, רק לחבר'ה המאושרים. לא כל אחד מקבל את המידע הזה. אומרת הגמרא, ועדיין היו מציצים ורואים, עם ישראל מוותרים? היו מציצים, חפשים מהחלונות, חפשים רגע, נראה הלבין, לא הלבין, מה זה זה? עדיין היו מתביישים. עדיין היה מתפרסם הדבר. מה באת פה, עבדת שבוע ימים, מפרישים שבוע ימים, כהן גדול לבית עולה. מה עשית פה שבוע ימים? שקענו עליך. מתקנים לאישה אחרת תחתיו, אישה מצאנו לך אפילו. כפרה לא הבאת? מה אתה שווה? מה צריך אותך? מי צריך אותך בעם ישראל אתה? מה נתת לנו אתה? נתת לנו כפרה? אתה צריך להביא כפרה? אתה צריך להביא. כל רב צריך להביא כפרה לבית כנסת שלו, מה אתם חושבים? כל שליח ציבור צריך להביא כפרה. אחריות. מה זה, לא הבאת כפרה לכולם פה? מה אתה שווה? מה אתה שווה? מה אתה שווה? איזה מין רב אתה? אז אומר רבי חיים פלאג'י, אומר רבי חיים פלאג'י בספרו בית המנוחה, בקודש הקודשים היה חקוק השם באותיותיו בשער הארון. כשהיה רואה הכהן ששער הארון מלא זוהר לבן, היה שמח מאוד. ואם היה רואה אדום, לא היה סימן טוב לישראל. היה שם השם חקוק על קודש הקודשים, על הקיר. שם השם חקוק. אם זה היה נהפך להיות לבן, אומר רבי חמפלאג'י, הוא ידע הקדוש ברוך הוא מחה לנו. היה מתפלל תפילה קצרה, שלא להבין את ישראל ויוצא. תראו מה זה, כהן גדול ביום ש... נכנס לקודש הקודשים עד שנכנס. תעשה משהו קצר, למה? אנשים בחוץ דואגים לך. אנשים בחוץ דואגים לך. תדאגו, אז מה? תן לי עוד פה שעה, שעתיים. מהר, מהר, תגמור צ'יק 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 ותצא. 20-30 שניות מקסימום. וכך הייתה תפילתו של כהן גדול. מה התפילה שלו? 20 שניות. טוב, תן לי, שב פה איזה חצי שעה, נזכה לשם. יש לי רשימה של עקרות. לא, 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 לא. מהר, מהר, תגמור, תלך, תצא, תצא החוצה. למה? שלא להבעיד את ישראל. אדוני, אסור לך להפחיד אנשים אחרים, אנשים אחרים דואגים. אתה לא נבראת בשביל עצמך, נבראת להועיל לאחרים, אתה מזיק לאחרים, אוי ואבוי לך. אוי ואבוי לך אם אתה מזיק לה. למה האדם נברא? האדם נברא רק לעשות לאחרים טוב, לא נבראת בשביל לעשות לעצמך טוב. נבראת לעשות לאחרים טוב. שבבית יהיה טוב, שישה תהיה שמחים, שמחים. שאתה לא תהיה שמח, לא נורא, עיקר שהם יהיו שמחים. הם שמחים בזה, טוב להם וזהו. שזה אתה נבראת. האדם לא נברא לצורך עצמו. אומר רבי חיים וולוז'ין, כתוב בגמרא, מקירי ירושלים היו מלווים את האיש עיתי למדבר. מקירי ירושלים קראו להם. הולך איש עיתי למדבר. לוקח את הכבש הזה לעזאזל, הולך למדבר. מי היה מוותר על תפילת נעילה ביום הכיפורים? מי היה מוותר שהלכת איתו, שלא יהיה לו משעמם לבד לאיש עיתי הזה? אצלי היה יהודי אחד לקח את אשתו ללדת, שנה שעברה בנעילה, כל השנה בכה לי. הרב, הפסדתי נעילה, הפסדתי נעילה. לקחת אשתך ללדת, עשתה מצווה יותר גדולה. אבל הפסדתי נעילה, הפסדתי נעילה. עומד הגמרא, יקירי ירושלים, אנשים הכי יקרים בירושלים היו. מי אלה? מי שמוכן לוותר על הנעילה שלו לשמח מישהו אחר.
אומר רב חיים וולוז'ין, זה יקירי ירושלים, זה היקר של ירושלים. מה היקר של ירושלים? מוכן לוותר על התפילה בבית המקדש, מה נהדר מראה כהן גדול בצאתו מקודש הקודשים, כולם רואים אותו, איזה יופי. אני מוכן לוותר על זה, רק שלא הוא לא ישעמם, שהוא הולך להנעים לו את השהייה שלו, הוא לא צריך שילכו איתו. אבל לא, מסכן, הוא ילך לבד למדבר עכשיו ביום כיפור, הוא ילך לבד למדבר. אברון מבז ראה, היה איזה, אמר לו, בואי נעת בחוץ שכש איזה חולי יחשב איתו בבית, מסכן שלא יהיה לבד. אמר לו, רבי, נעילה, התפילה. אמר לו, זה פי אלף מנעילה, מה אתה, מה נעילה? אני נותן לך משהו פי אלף מנעילה, אתה אמר לי נעילה? פי אלף מנעילה אני נותן לך. לא לצורך עצמך, לצורך אחרים. לא נבראת לצורך עצמך. נבראת לצורך אחרים, נבראת. צורך אחרים. הבחס כאלה משתן בקונית ריח חותך נייר טואלית בבית כנסת. אמרו לו, רבי, עכשיו קונית רי, כולם בוכים. אמר להם, יש פה הרבה אנשים, הגבאי לא חתך הרבה נייר טואלית. יום כיפור אנשים ייכנסו לשירותים. איך ינגבו מסכנים? אני חותך להם נייר טואלית עכשיו. מה אבל עכשיו? מה, בשביל זה נבראתי בעולם, לשרת אחרים, בשביל מה נבראתי? בשביל מה נבראתי? בשביל מה אדם נברא? של אחרים יהיה טוב, של כולם יהיה טוב. זהו, זה יהיה כירושלים. כתוב הגר המצרית, הגר המצרית כתוב עליה. ואכלו המים מן החמת, ותשלך את הילד תחת אחד השיחים. ותשב לה מנגד, החק עם תחת וקשת, ותאמר לי, ראה במות הילד, ותישא את קולה ותבק. ותשלך את הילד, ושעית, דרכה אותו. תניחי אותו, ותנח את הילד תחת אחד השיחים. ותשלך את הילד תחת אחד השיחים. ולהיות חולה, בוכה, עומד למות. מה את זורקת אותו? מה צריך להיות כתוב, אומר רבי חיים וולוז'ין? ותנח את הילד תחת אחד השיחים. רק לעצמי, אני, שאני לא אסבוש, שאני לא אליס, לא יראה במות הילד, שאני, רק אני, אני, אני. מה אומר לה השם, אומר רב חיים וולוז'ין? כי שמע אלוהים אל כל הנער, לך השם לא שמע, השם שמע אותו, את התפילה שלך השם לא רוצה לשמוע. קום ישי את ידך וחזיקי את ידך בו, כי שמע אלוהים אל כל הנער. אבל גם היא בכיתי, גם אני בכיתי, אותך השם לא ישמע אף פעם. יודעת למה? למה את חיה בשביל עצמך? את חיה בשביל עצמך? יש לך איזה משהו? יאללה, אבל תשלך את הילד. יש לי אישה, ילד קצת קשה, יאללה כבוד הרב, קח אותו, צלע אותו מהבית, תהיה פנימיה. חיה בשביל עצמי, לא טוב לי בחיים. אני חיה בשביל עצמי. לא רוצה את הילד הזה, זרוק אותו מהבית. למה? אני חיה בשביל עצמי. ותשלך. מה עושה אימא יהודיה? מה זה, מחבק את הילד עד הרגע האחרון שהוא מת? מטפת אותו עד שהוא מת, מה זה? שאני אסבול, שיהיה לי איסור עם עצמי, אני אסבול, הילד שלי, מה? טוב, אומר רב חיים וולוז'ין, וחוד ותנח את הילד אחד אחד השיחי. ותשלך, מה זה שלך? זרקה, קרא, זרקה, קרא, לך! הקדוש ברוך הוא אמר, מלאכי השרת אמרו, הלוואי ימות, מה אמר השם? מה אמר השם? הוא צדיק עכשיו, עזבו אותו. שיר הוא שם, נגמר. שמה עכשיו? הוא צדיק, צדיק, נגמר. אסור לאדם לחיות בשביל עצמו, רבותיי, אסור. לפעמים יש אחד חזן בית הכנסת, די, לא סובלים אותך, הכל שלך לא יפה, לך. לא, אני 20 שנה פה חזן, ואתה רואה, הציבור לא נעים לך, אתה רואה מה הוא נהנים. לא נבראת בשביל עצמך, נבראת בשביל אחרים שיהנו. תן לאנשים אחרים ליהנות, יאללה, זוז. לא, הוא צודק, בהלכה הוא צודק, אי אפשר להעביר אותו מתפקיד. אבל די, אתה רואה, לא אוהבים את הכל שלך, לא אוהבים אותך. אתה רואה, זה עולה להתפלל, כולם בוכים. תן לו להתפלל. לא. לא מעבירים אותי מתפקידי, שולחן ערוך אומר. אתה צודק, שולחן ערוך אומר, אבל בשביל מה נבראת? בשביל עצמך נבראת? מה אני, מה אני, מה אני, מה אני? האדם לא נברא בשביל עצמו, בשביל אחרים.
איך הגמרא בקידושין אומרת? אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלה עליהם יאכלו. אומרת הגמרא, מה יש צדיק לא טוב? איך יכול להיות צדיק והוא לא טוב? אומרת, כן, אומרת הגמרא, יש צדיק טוב, יש צדיק שהוא לא טוב. ומה יכול להיות? רק צדיק טוב נהנה מהעולם הזה. צדיק לא טוב, אומרת הגמרא, לא נהנה, רק פרי מעלה יאכלו, מי יאכל את הפירות שלו? רק צדיק טוב. מי זה הצדיק הטוב? שואלת הגמרא בקידושין דף מימיו. אומרת הגמרא, טוב לשמיים, טוב לבריות. הוא גם עושה מצוות, אבל הוא גם מחפש לעשות טוב לאנשים אחרים. הוא מחפש לעשות טוב לחמותו, אחד טוב לחמיו, מחפש טוב לגיסו. מה גיסו? גיסו אוהב ככה, אני אעשה לו ככה. הוא לא אוהב מזגן, אני אחבל לו את המזגן. למה? כי הוא אוהב את זה. הגיסי לא אוהב מזגן בשבת שהוא בא, אבל חם לי, אבל הוא לא אוהב מזגן, אז אני אחבל לו את המזגן. צדיק היא טוב! אתה תהנה מהפירות של המצוות אתה! ויש צדיק לא טוב, לא עושה טוב לאחרים. הוא לא עושה להם רע, אבל הוא גם לא עושה להם טוב. הוא חי לעצמו, ברוך השם, עובד את השם, כל יום מקווה, כל יום תהילים, כל יום... הכל 100% עושה. בוקר, צהריים, ערב הוא במקווה. והוא מתפלל ותפילות ותלמוד תורה ו... אבל לא עושה טוב לאחרים, זהו, אני טוב לי, אני מכפל. לא עושה רע גם לאחרים, לא עושה להם רע. אתה צדיק שלא תהנה מהמצוות שלך כלום בעולם הזה אתה. כלום לא תהנה, אומרת הגמרא. למה אתה לא מחפש לעשות טוב לאחרים? שיהיה לאחרים טוב, מה טוב להם, מה טוב להם? אמרו צדיק כי טוב, טוב לשמיים, טוב לבריות, אומרת הגמרא, פרי מעלה עליהם יאכלו. אחרי תראה, אומר הגרא, אלו דברים שאדם אוכל פירות אין בעולם הזה, מה אמרו? הקרן קרן, אלו דברים, מה אמרו? תגידו, נו, אתם כל פעם מתפללים, אה? כיבוד אביהם, גלות חסדים, ביקור חולים, נשאת אורחים, שקמת בית הכנסת, עבד שלום עם עברו, אשתו, תלמוד. למה לא כתוב פה סוכות, פסח, שבת? למה לא כתוב? מה כתוב פה? רק בן אדם לחברו. מה כתוב פה? הכיבוד אביהם, הכנסת אורחים, ביקור חולים. מה כתוב? עבד שלום, מה כתוב? הוא אומר, רק אם אתה טוב, עושה טוב במצוות שלך לאחרים, אתה תהנה מהפירות של המצוות בעולם הזה. אתה תראה בנים, בנכדים, נינים, צאצאים, יהיה לך משפחה שמחה, אישה שמחה, ילדים שמחים, ילדים בריאים. אתה יכול להיות צדיק הכי טוב בעולם, אבל לא מחפש לעשות טוב לאחרים. חפש איך להגדיל את עצמך, איך לחפש, לקבל את עצמך, איך לעלות בעצמך בתורה. אתה לא תהנה מכלום בעולם הזה. כל אני צריך לחשוב, מה לא מה טוב לי, מה טוב לאחרים, מה יהיה פה טוב לאחרים? נפתח את החלום בבית הכנסת, טוב לאחרים? נפתח להם, לא טוב להם, לא נפתח להם. למה? מה טוב לאחרים, לא מה טוב לי. האדם לא נברא בשביל עצמו, לא נברא בשביל עצמו. הוא הולך למכולת לקנות שתייה לשבת, מה אשתו אוהבת? פנטה. קנה פנטה. אני אוהב קולה, אל תקנה קולה, קנה פנטה, מה לעשות, אוהב פנטה. זהו. אחד אחר אומר, אשתי, קונה רק פנטה, אני אקנה רק קולה. לא, שמה אתה נבראת? שמה נבראת? להועיל לאחר, הנה, האדם לא נברא לצורך עצמו. לא נברא לצורך עצמך. זהו זה. פשוט, פשוט מאוד. זה כל היהדות שלנו. המלכת את חברך בנחת רוח. עשית אותו מלך, זהו זה. זה מלך, אני באתי לשרת אותו. אני באתי לשרת אותו. אז אומר רבי חיים פלאג'י, בקודש הקודשים היה שם השם הופיע, פלל תפילה קצרה כהן, ויראה לו מה, לא, נשאר אדום, השם, השם בצבע אדום. אומר אמר שצבע אדום, זה צבע הדם, והנידוד, והתרומה, והחרב, והאדום, והעשיו. זאת אומרת, הולך להיות צרות השנה. הולך להיות צרות. אומר רבי חיים פלאג'י, וכאשר היה רואה הכהן שהוא אדום, היה מתאמץ ואומר, ריבון העולמים שהוא מחרון הפך וינחם על הרעב היום. אומר, הוא מרבה בקשות ותחנונים, והיה לוחות אחד נקשר במעיל הכהן של משי לבן, ואותו קו נקשרת החוצה כמו בחזרה,
והיה כהן גדול מנענע אותו חוט, והיה רומז שיצעקו בני ישראל אל השם. לא שיתפללו, שיצעקו. אומר, חבר'ה, אדום, השם לא מעד, שם הוא מעדים. אם יהיו חתכם כשני, כשלג ילבינו, מיעדים וכתולע, כצמר יהיו. אם שם השם לא הפך להיות לבן, נשאר אדום, אוי ואבוי לנו מה יהיה השנה. אז היה מנענע בחבל ברגל שלו, וכל העם והכהנים שעומדים בעזרה היו צועקים, השם! לא מתפללים. היו צועקים! אומר רבי חיים פלאי, צועקים! אז זוהר הקדש אומר, ארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם, אחד מהם זה צעקה. מה זה צעקה, אומר הזוהר? זה לא תפילה. זה אתה כל כך צועק להשם, הוא נשאר לך הכל, עד אלה יחיל למחש בספטותי, עד שנגמר לך הכל. אומר הזוהר, זה בא בעמקי הלב שלך. זה בא בעמקי הלב שלך. אבל אם אתה אומר, אבינו שבשמיים, שמע כולנו, חזרים לנו. חזוב, זה לא זה. אבינו שבשמיים! אז אני אפתח לך. אני אשנה אותך, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אשנה לך את הגזר הדין שלך. הקדוש ברוך הוא יוציא אותך מהגזר הדין שלך. ואומר רבנו הרמב״ם, כמה חשוב רוממות הכל בתפילות, תדעו לכם. תפילות הימים הנוראים. שאדם לא אומר 13 מידות, שם השם אל רחום וחנון. צועק בכל הכוח שלו. בעל חמדת ימים אומר, משה רבנו היה צועק בקולי קולות, כך הוא מביא מדרש. משה רבנו היה צועק בקולי קולות, השם! השם! משה רבנו! אז אתה יותר טוב ממשה רבנו? אתה מתבייש בבית כנסת, הלך לבית כנסת שלא מתבייש שם. אומר בעל החמדת ימים, אומר הרב, כן? אומר רבנו הרב, תדע לך. אומר הרב, כתוב במדרש, וצריך לצעוק בקול גדול 13 מידות, כי דמרינא מפירקא דרבי אליעזר, והיה בעבור כבודי, כשעבר הקדוש ברוך הוא הסיר כפו מעליו, כמו שנאמר, והסירותי את כפי וראית את אחוריי. והתחיל משה לצעוק בקול גדול, השם, השם, אל רחום וחנון. ואומר הרב בעל חמדת ימים, אפילו עוונותיו של אדם מרובים, אפילו יהיו לך עוונות מרובים בכוח הצעקה, הופך מידותיו, התברך לרחמים. הוא צועק בקול גדול. ויצעקו אל אדוני בצר להם. לא תפילה. זה משהו אחר לגמרי, תפילה. תפילה זה כל השנה. בימים נוראים, אומר המלבים, צריך אדם להגביה את קולו, לזרוק בזעקות מהלב שלו. אומר, אבל אמרו רבותינו, כל המגביה קולו בתפילתו, הרי זה מקטני אמנה. מפנימה תקנו תפילה בלחש. אז אומר המלבים, למה צריך לצעוק? אומר המלבים, יש לחלק. כשאתה רוצה לבקש משהו פרטי מהשם, אתה רוצה דירה, אתה רוצה אוטו, אתה רוצה חתונה, תבקש בשקט. וכשאתה רוצה לפרסם את השם בעולם, כשאתה רוצה להגדיל את כבוד השם בעולם, אתה צריך לצעוק בקולי קולות. כך אומר המלבי"ם הקדוש, רבי מאיר לייבוש, בארצות החיים. אומר הרב, יש הבדל בין תפילות הימים הנוראים לשאר תפילות. אומר הרב, כי תפילה שאדם עושה בינו לבין עצמו, פלילים ממקונו, הוא מתוודא על נגעיו, אשרי ניסוי פשע. ואין ראוי להרים קול. בוידוי שלך, אתה חייב לפרט את הוידוי. אמר שולחן ערוך אומר מצווה לפרט את החטא. ריבונו של עולם, הסתכלתי על האישה השכנה שלי אתמול ביום חמישי, ב-12 בצהריים, בראש חודש אב, הסתכלתי עליה. ריבונו של עולם, התעלתה כביסה, הסתכלתי עליה. אם אתה לא תוציא את זה מהפה שלך, זה לא יתכפר לך. חייב לפרט את החטא, לפרט אותו. מה שאתה זוכר, חייב לפרט. מה שאתה לא זוכר, לא זוכר. אומר בכלליות. ואתה זוכר שבגימל תמוז אתה הלבנת מישהו, אתה דיברת לשון הרע. אומר ריבונו של עולם, ביום כזה וכזה ישבתי במרפסת, דיברתי עם אשתי לשון הרע, איך אני מתבייש השם. אומר הרמב״ם, עוד שאדם לא יוציא את זה בפה שלא יתכפר לו. והתוודו את עוונם ואת עוון חטאתם במעלם אשר מעלו בי. אומר אחינו, וידוי דברים הוא שתתגלה מחשבת החוטא, שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא רואה כל מעשיו. אומר אחינו, למה השם ציווה אותך להוציא את זה בפה?
שאתה תדע באמת בעצמך שהקדוש ברוך הוא יודע את העוונות שלך. אבל אם אתה לא אומר את זה, לא מספר את זה לשם, אז בטח השם לא שם לב לזה, הוא בטח הוא יוותר לי על זה. וכשאתה מוציא את זה בפה, אתה יודע, השם יודע את זה. פרט את החטא, אומר שולחן ערוך. וצריך לפרט, אנה השם חטא, מה זה חטא גדולה, ועשו להם אלוהי זהב. צריך לפרט את החטא. מה שאתה זוכר חייב לפרט. עזוב את הטקסטים בסידור, שים את הסידור בצד. בבידוי שלך אתה צריך לעמוד לפני השם, ריבונו של עולם, כמה אני מעליב את אשתי, איזה בן אדם אני, איך אני מעליב אותה, איזה לשון דוקרנית יש לי, איזה ברוטק עם מתקרות חרב אני. זה לא הספיק כמה שעות, אה? זה אתה כל היום בבית כנסת. גם רב ניסים גאון אומר, יסביך לי הזמן והם הלא יכלו. עכשיו וידוי שבלחש, אומר מה שצריך להגיד. אומר ריבונו של עולם, יש לך 10 וידויים בכיפור. 10, תחלק את זה. 10, 3 פה, 3 פה, 3 פה. תגיד, חייב להגיד לשם. ריבונו של עולם, גרמתי לעובד שלי לעזוב את העבודה. נהגתי אליו לא יפה, לא עניתי לו לטלפונים, רציתי שהוא יעזוב, הוא עזב לעזוב את העבודה. והתנהגתי ברמאות, השם, אני מתבייש, הייתי רמאי, השם. חייב לפרט את החטא. אם לא יפרט את החטא, תקרא את הטקסטים בסידור. הטקסטים האלה זה סתם, זה שבלונה. על חטא שחטאנו לך בעולת, אני אומר בדעת, אני אומר בלדעת, אני אומר בלדעת. אתה בכלל מכוון משהו ללב שלך? אתה קורא טקסט, אתה קורא טקסט, כל התורה עיתון אתה קורא. עזוב את זה רגע. ריבונו של עולם, אני מתבייש ממך, מה עשיתי לך, אני מתבייש ממך. ואיך אומר רב ניסים גאון, אני לפניך כגנב, אני אמצא במחתרת. ריבונו של עולם, אני גם מתבייש כמו גנב, גנב תפסו אותו באמצע הפריצה, איך אני מתבייש? מי אומר את זה? רב ניסים גאון, אני גנב! אני גנבתי אותך, השם, אני גנב אני. אני גנב, אני מתונף אני, השם. אני פושע אני, מגעיל אני. זה הוידוי. אז אומר מר לייבו, שמלבי, כשאדם מתוודא, זה תגיד בשקט, שלא ישמעו, שלא לבייש עוברי עבירה. זה רק בינך לבין הקדוש ברוך הוא. אבל אומר המלבי, מה הקדוש? כן. אבל בני האדם המתאספים לפרסם מלכות השם ואלוקותו בעולם, אז ירוממו כולם בתפילה ויקראו בחוזקה, כמו שכתב הרמב״ם, יודו לאל ויפרסמו ויאמרו בריאותיך אנחנו. וזה עתם יש להבין למה אמרו שצריכים להגביע הכל בתפילה בימים הנוראים. יעני קרא נוסדה בימים הראשונים של השנה להודיע כאל יתעלה הוא אדון כל היצור ואנחנו עבדיו חפצי קרבתו. אז אי אפשר להתפלל את התפילות של כיפור של הסליחות כמו שמתפללים כל השנה, זה לא זה. זה משהו אחר צריך להיות, מהלב, מהזעקות שלך, מהלב. ויזעקו! אומר הזוהר הקדוש, צעקה! לעולם לא חוזרת ריקה. לעולם לא. לעולם לא. הוא צריך לצעוק מהלב שלו. לכן, מסביר רבנו הרמב״ם, אתה למד שתפילה צריכה כל חציפה ניצח לבישה ויקראו אלוהים בחוזקה, אומר הרמב״ם. כלומר, על ידי הרמת הכל אנו מנצחים את הדעות המשובשות של הרשעים הכופרים בעיקרי האמונה. יש רשעים, מפצים כפירה. הכפירה הזאת משפיעה גם עליך. יש לך מחשבות רעות על רבנים אתה. רבנים רק אוהבים כסף, רבנים רוצים רק זה, רבנים... ואיך נהיה לך מחשבות כאלה על רבנים? איך? אנשים שעזבו את כל העולם הזה, אנשים עוסקים בתורה כל היום, איך יש לך מחשבות כאלה עליהם? איך? למה? הכפירה שהעולם מפיצים זה גם פוגע בך. זה גם מזיק לך. אז איך מנצחים את הכפירה הזאת? אומר רמב"ן. ויקראו אל האלוהים בחוזקה. וכשאדם זועק לקדוש ברוך הוא בתפילות שלו, אז אומר הרמב"ם, על ידי הרמת הכל בתפילה, אנו מנצחים את הדעות המשובשות של הרשעים הכופרים בעיקרי האמונה. כשאתה זועק בתפילה אתה מנצח את אותם דעות. לכן אדם צריך ביום הכיפורים לדעת, אתה לא בא להתפלל ככה בני. להשקיע את כל כולך בתפילה. לזעוק, זעקות לשם יתברך. ואומר
האדמו"ר מבלז, הרב שר שלום מבלז, למה, למה? למה אמרו רבותינו צריך את רוממות הקול הזאת? אומר רב שר שלום מבלז, ידוע שהפה הוא האיבר המשמש לטוב ולרע. מהפה, העוונות של הפה הם העוונות הכי קשים. העוונות הכי קשים. מוות וחיים ביד הלשון. ויש הרבה עוונות בפה. שונרה, חילות, לצנות, שקר, חנופה, כללות, ניבול פה. איזה עוונות יש לנו בפה. וואי, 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 וואי. איזה עוונות. מצד שני, יש תפילות, לימוד תורה. המצוות הכי גדולות נעשות בפה. חסד, מפייסו בדברים, נעשה בפה. אז אומר הרב, אז מה יהיה? זה שקול מול זה, מה לעשה? אומר הרב, לשון הרע אתה לא צועק. לשון הרע אתה לוחשת. אתה אומר לאנשים בשקט, ראית זה מעשר? כללות גם כן אתה לא צועק. שקר אתה לא צועק. אבל אם אתה תבוא בתפילות ואתה תצעק, אומר הרב דמור מבלז. אז אומר הרב, וכיוון שאין הכרעה מן העוונות של הפה ולמצוות, זה מושך לכאן וזה מושך לכאן, מלחמה קשה שאין לה הכרעה, על כן העצה ירוצה להגביר כוח הקדושה על ידי שהתפללו בכל רם. כשאדם זועק בתפילות, ברכו את השם אבורך! ברוך השם אבורך! לא אומר ברוך השם אבורך. קדוש, קדוש, קדוש! הוא צועק, צועק! השם, השם, אל רחום החנות! צועק! יוצא מהבית כנסת, לא יכול להגיד מילה, לא יכול, אין לו קול. אומר האדמו"ר מבעלז, אז תדע לך, אתה הכרעת את התפילה, אתה הכרעת שהפה שלך ניצח את הטומאה. למה שיסתכלו? למה? תשמע מה כותב האדמו"ר מקומרנה, רק בשביל השאלה שלך הזאת הבאתי את האדמו"ר מקומרנה. תשמע מה כותב האדמו"ר מקומרנה, אומר האדמו"ר מקומרנה בהיכל הברכה. אומר הרב, לעולם אל יסלק אדם עול תפילה לומר משפה ולחוץ כמרוצץ הסוס, ואף שהדיבור בגלות יחזק עצמו בכוח ובהרמת קול, ולא יתבייש מן החכמים הגדולים ביותר. לפעמים אתה יושב עם רבנים וקושי, אמן יש מרבה עונים, אמן יש מרבה מבורך, תצעק, אמן יש מרבה ותן גזרות, אתה רב, יש לך פה קדוש, תצעק. לא צועק, אמן יש מרבה מבורך לעולם. דן אותו לקף זכות, הוא חולה, הוא חלש הרב הזה, מסכן, הוא חלש לוש, הוא חלש... אולי לשתור רק הוא יודע לצעוק, לא יודע, אבל לא יודע לצעוק, השמי רבה מבורך. הוא אומר, אדמו מקומן, אל תתבייש מהרב הזה, אל תתבייש ממנו. כשרבותינו אמרו בקול גדול, ובכוונה, מבטל גזרות רעות, צריך להיות תאונה, להיות יהודי, אתה מוציא עוד תאונה. אתה מוציא עוד יהודי עם החלה, אתה צריך להאמין בזה. אמן יש מרבה מוציאה עוד יהודי מהמחלה. אם אתה לא מאמין בזה, אתה אף פעם לא תענה אמן יש מרבה. בקול גדול, הזוהר עובר משבר כל פרזלין, אין מנעול. מה זה מנעול? מה זה מנעול? ראיתי כותב רב חידה בניצוצי אורות, מה זה מנעול? מה זה מנעולים? משבר כל המנעולים. יש דברים שהשם נעל את עצמו. השם נעל את עצמו. יש מידת הדין, עשית עבירה כזאת, צריך לקבל עונש. יש נעילה, כמו מחשב, יש לוק, נעילה. אבל כשאתה עונה אמן יש מרבה, זה שובר את כל המנעולים. אין נעילות יותר, זהו זה. פדיתי אותך מהעונש. אבל מתי? שענית בקול רם ובכוונה גדולה. אז בן איש חי אומר בקול רם כגובה החזן. חזן שומעים אותו כל הבית כנסת. למה אותך לא שומעים כל הבית כנסת? כל הבית כנסת שומעים את החזן, למה אותך לא שומעים? פרי מגדים, משנה ברורה אומרים, אפילו יותר מהחזן, זוהר הקדוש שובר יצעק. ואם צריך להעיר אנשים אחרים, גם בן איש חי מודד צריך לעמוד בקול רם. אז אומר האדמו"ר מקומרנה, אל תתבייש מן החכמים הגדולים אפילו. למה? ולא מן המלגים עליו. כל אשר תמצא בידך לעשות עשה, כי נודע מעלת הצעקה. וכשהוא בכוח גדול ובהרמת קול בוקע כל האווירים וכל הקליפות. ובזה בא למדרגה צעק ליבם אל השם, לא יקלמו. אסור לך להתבייש. אין להתבייש. בא השם טוב הקדוש, כמה זירז על זה. להגיד את התפילה בקול רם, בקול רם. אמן יש מרבה, קדושה, ברכו.
13 מידות, משה רבנו היה צועק בקולי קולות, למה שאתה לא תצעק בקולי קולות? אם משה רבנו היה צריך לצעוק בקולי קולות, השם, השם אל רחום וחנון, ואומר בעל החמדת ימים, אפילו יהיו מרובים עוונותיו, הכל הקדוש ברוך הוא מכפר לו. למה? כי זו תפילה שבאה מהלב, זה בא מעמקי הלב שלך. כל אחד רואה את זה, כל אחד יודע את זה, שהוא נמצא בשעת צרה קשה, שהבן שלו מותר לערש דווי, הוא צריך להציל אותו, איך הוא צועק. אתה גם מותר לערש דווי, אתה מותר לערש דווי בימים האלה. עומדים תלויים, כולם עם חבל תלייה על הצוואר, כולם. אחד לא יודע מה יהיה איתו השנה הזאת. אני צריך לצעוק בקולי קולות. רבי חלו בושטיין היה ראש שיבה של החפץ חיים, ברדין. הוא אומר, הצעקות שהיו שם ברדין, היללות, איזה פחד פחדים, איזה פחד פחדים היו שם. איזה פחד פחדים. איזה צעקות, איזה יללות היו שם. אז אומר אדמו מקומנה, אומר הרב, וכן אמרו במדרש על תפילת גדעון, שאמר והיה נפלאותה בזקף גדול, שירים קול בתפילתו בכוח גדול. למה גדעון זכה לנגד עם ישראל? נתגלה אליו המלאך. אז הוא שאל, והיה נפלאותה. יש שם זקף גדול. בנביא, ספר שופטים, שואל גדעון, והיה נפלאותה. אז הוא כתוב שם בזקף גדול, אז אומר המדרש, מלמד שהוא צעק בקול גדול, איפה אתה השם? איפה אתה השם? איך אתה לא עוזר לעם ישראל? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך בכוחך הזה, בכוח הזה שצעקת, לך תושיע את עם ישראל עכשיו. הוא אומר האדמו"ר מקומנה, בצעקה אחת שלו הוא הושיע את עם ישראל. בא לו מהלב הצעקה הזאת. השם, איך אתה לא עוזר לעם ישראל? בצעקה הזאת, אמר לו השם, לך תושיע את עם ישראל. לך בכוחך הזה. אז אומר האדמו"ר מקומנה, שירים קולו בתפילתו בכוח גדול, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך בכוחך הזה והושעת את ישראל, בזכות כוח זה לך והושעת את ישראל, שרק בזכות התפילה ברוממות הכל יבוא הגואל. תראו מה אומר האדמו"ר מקומנה, מי שישב עם מיליאם הנביא כל יום, רק ברוממות, תפילה ברוממות הכל יבוא הגואל. שאנחנו נפסיק להתבייש, צריך לצעוק לקדוש ברוך הוא, צריך לזעוק לו, כמו שכתוב, שעם ישראל ישבו במצרים לא היו רואים להיגאל, וישמע אלוהים את צעקתם, שיצעקו, אפילו ברית מילה לא עשו, אנחנו עוד עושים ברית מילה, נכון? כל אחד עשה פה ברית מילה לילדים שלו, אנחנו יותר טובים במצרים, מצרים אפילו ברית מילה לא עשו, לא היו רואים להיגאל, אבל מה עשו? צעקו, בשכר הצעקה, גאל אותם השם. לכן אומר האדמו"ר מקומנה, ורק בזכות התפילה ברוממות הכל, יבוא הגואל ויושיענו, ויהליכנו לבית תפילותינו, בית קדושנו. נגיד, הכתיב אביותים אל הר קודשי ושמחתי. זהו זה רבותיי, מקווה שכנעתי אתכם, את עצמי שכנעתי, מקווה שאתכם שכנעתי. אדם שייך להתפלל, לא מקום קרוב לבית. אף אחד לא לעשות ניתוח מקום קרוב לבית. ניתוח הולכים לבית חולים הכי טוב. גם בכיפור, הולכים לבכנסת הכי טוב. יש את שאפשר לזעוק שם לשם. שהלב שלך יצא שם מהתפילה שלך. בזכות זה הקדוש ברוך הוא יכתוב אותנו לחיים טובים ושלום. אמן. וכל בישראל וכן יהי רצון לומר אמן. Amen.